שלום לצופים. היום רציתי לדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, וכמובן מי שצפה בסרטון הקודם של ניקיון צ'קים יכול לגחך ולומר מה כל הנושאים חשובים, ניקיון צ'קים זה נושא חשוב, ועכשיו באישור משרד האוצר, שזו הכותרת של הסרטון, גם זה נושא חשוב. אז כן, לצערי הרב, שעוסקים בפיננסים ובניהול כספי של זרמי המזומנים, הן של העסק והן של הבית, הנושאים האלה חשובים מאוד. ולמה הנושא הזה של באישור משרד האוצר הוא נושא מאוד מאוד חשוב שרציתי לדבר איתו. אז ככה, הרבה פעמים, מה זאת אומרת הרבה פעמים? כמעט כל הזמן אני נתקל במודעות, הן באינטרנט והן בעיתונים והן בכל מיני שלטי חוצות ופרסומים למיניהם, שכתוב כך: הלוואות באישור משרד האוצר, ניקיון צ'קים באישור משרד האוצר. ככה נהוג לכל שירות שנותנים לרשום באישור משרד האוצר. ואני חושב שבמודעות האלה מטעים את הצרכנים, גורמים להם לחשוב משהו שהוא לא נכון, ומיד אני אפרט. זה היה רק הקדמה למה הסרטון. אני פשוט מאוד רוצה להראות בסרטון שכשאתם הצופים רואים הודעה שאומרת שנותנים הלוואות, או שעושים ניקיון צ'קים, שנותנים שירותי מטבע, ואז מצרפים לזה באישור משרד האוצר, אז אמנם מבחינה מילולית זה נכון, כי המשרד, אם הוא באמת לא משקר גם, מפוקח על ידי משרד האוצר. אבל מבחינה מהותית זה הטעיה של הצרכנים. אז בואו נתחיל. רשמתי לי מספר נקודות על מנת שזה יהיה מסודר. קודם כל רקע. למה צריך בכלל אישור ממשרד האוצר ובאיזה אישור בכלל מדובר? אז ככה. כמו שכולם יודעים, או שחלק לא יודעים, בשנות ה-2000 חוקק חוק איסור הלבנת הון, שמחייב כל גוף שעוסק בשירותים פיננסיים מסוימים, והוא נקרא נותן שירותי מטבע, לקבל אישור ממשרד האוצר. עכשיו, איזה שירותים? בואו נראה, נוציא את התעודה שלי, ככה בשביל שיהיה לנו נוח. נראה את התעודה שלי. איזה שירותים מחייבים רישיון? זה הרישיון. אז ככה, מי שממיר מטבעות, מי שמוכר או קונה פדיון של המכרות נוסעים, מי שמקבל נכסים פיננסיים, החלפת שטרי כסף וניקיון צ'קים, שטרי חליפין ושטרי חוב. זאת אומרת, מי שעוסק בדברים שרשומים פה, חייב לקבל רישיון ממשרד האוצר. תעודה. עכשיו, מה המשמעות של התעודה שמשרד האוצר מנפיק? על פניו, מהמלל של המודעות שמפרסמים וכותבים באישור משרד האוצר, נראה כאילו משרד האוצר ממש מפקח ודואג לבקר את שיעור הריבית ואת דרכי הגבייה. אז לא. הרישיון הזה שניתן לנותני שירותי מטבע, קרי כאלה שנותנים הלוואות וניקיון צ'קים לשכירים, יש בו רק תכלית אחת, שכאשר לקוח נכנס למשרד שיש לו רישיון ועושה איזושהי פעולה מעל 50,000 שקל, אז המשרד צריך לדווח לרשות לאיסור הלבנת הון. והדיווח הזה, דרך אגב, הוא לא רלוונטי לענייני מיסים, הוא רלוונטי אך ורק לעבירות פליליות חמורות. זאת אומרת, אם מקבל השירות עשה איזושהי עבירה פלילית חמורה, רק אז מתערב בזה משרד האוצר והרשות לאיסור הלבנת הון. אבל כל עוד יש יחסים בין לקוח פרטי שמבקש לקבל איזושהי הלוואה מנותן שירותי מטבע, או לקוח עסקי שרוצה לעשות עסקה של ניקיון צ'קים, זה שיש למשרד רישיון לתת שירותי מטבע, ולכאורה זה נקרא באישור משרד האוצר,
לא אומר שמשרד האוצר פיקח על השירות, לא אומר שמשרד האוצר מבקר את שיעור הריבית, לא אומר שמשרד האוצר בודק איך גובים אם הבן אדם לא משלם, לא אומר שום דבר מעבר לזה שהמשרד שיש לו רישיון שכזה צריך לדווח לרשות לאיסור הלבנת הון על כל פעולה חריגה או על כל פעולה שהיא גבוהה מ-50,000 שקל במזומן, ואז יש כל מיני קריטריונים שלא ניכנס אליהם עכשיו כי קצרה היריעה. מי שכל כך מתעניין יכול לפתוח את חוק איסור הלבנת הון ולראות מתי נותן שירותי מטבע צריך לדווח לרשות. אם כן, אנחנו רואים שכל הפרסומות שכותבים הלוואות באישור משרד האוצר, זה אומנם לא שקר, כי יכול להיות שבאמת יש להם אישור של משרד האוצר לעסוק בשירותי מטבע, אבל זה בעצם מטעה, כי האישור של משרד האוצר הוא לא תעודת הכשר, והוא לא בודק שום דבר. וזה שכתוב לכם בפרסומות באישור משרד האוצר, לא אומר שהמשרד אמין, ולא אומר שהמשרד נוקט בדרגי גבייה חוקיות, ולא אומר שהמשרד גובה ריבית חוקית, ולא ריבית נשך שהיא אינה חוקית. כל הדברים האלה לא כפופים לאישור של משרד האוצר, אף על פי שהצורה שבה מציגים את הפרסומות, זה נראה כאילו משרד האוצר מאשר את השירותים שהמשרד נותן. אם כן, לסיכום, והמסקנה הסופית, ואני חושב שהיא מאוד חשובה, כשאתם רואים פרסומת שבה רשום באישור משרד האוצר, אל תיפלו במלכודת ואל תתפתו להאמין שמשרד האוצר מפקח ודואג לכם ודואג שהמשרד יעבוד בצורה תקינה. וחס ושלום אין לי ביקורת כלפי משרד האוצר, מכיוון שהחוק לאיסור הלבנת הון הסמיך אותו לעשות פעולות מסוימות, ואם רוצים באמת שהוא יפקח ויעשה פעולות אחרות, זה חוקק חוק נפרד, על מנת שמשרד האוצר ייקח לידיו גם סמכויות אחרות. נכון לרגע זה למשרד האוצר אין סמכות לפקח על טיב השירות, אלא רק על הדיווחים שנותן שירותי המטבע מעביר לרשות לאיסור הלבנת הון. לכן, שוב פעם, לכשאתם רואים פרסומות ומודעות שכתוב בהן באישור משרד האוצר, אל תיפלו למלכודת המילולית, תבדקו את העניין גם באופי מהותי. זאת אומרת, גשו למשרד, תבדקו עם מי אתם עושים עסק, תראו איפה נמצא המשרד, תתהו על קנקנו של זה שנותן לכם שירות, וכמובן, אם כבר מדברים על מקצועיות, אמינות ושירות, אז אתם יכולים להגיע למשרד לפקטורינג ומימון, וכאן תקבלו את הפתרון הפיננסי הטוב ביותר. תודה לכם שצפיתם, ואני מקווה שאני עוזר לצופים במידע שאני מעביר לכם בסרטונים, ובקרוב אציג סרטונים נוספים באתר שישפכו אור על מונחים ושירותים נוספים שנותן המשרד לפקטורינג ומימון, וגם שהענף הזה של השירותים הפיננסיים נותן לציבור. תודה רבה ולהתראות.